בזכות כל הקהל, קדוש ברוך הוא בעזרת השם, אתם נקודם לברכה, שמחה ומזל, ושמועה, שמעת ונשמע ילבו בעלתך. כל דבר תורה וכל חידוש וכל דבר של הקדוש ברוך הוא שמחדשים ומחזקים ומזכך את העולם, מחזק את העולם ומביא השפעה גדולה וטוב לעולם. לכן מצווה באה לידך תחמיצנה, כל מצווה, כל מעשה טוב, כל חידוש, כל דבר טוב שאדם יכול לחזק, ללמוד, להתחזק, לחזק בתוך עצמו, אדם חייב להשתדל בכל הכוח. יש דבר שהוא יסוד גדול שצריך ללמוד ולדעת אותו. התורה הקדושה מצווה אותנו חוקים ומצוות. התורה הקדושה מצווה אותנו ציוויים שאנחנו צריכים לקיים אותם, לשמור עליהם, לעשות אותם. מתי שיש לאדם יצר הרע לא לעשות איזה מצווה מסוימת, נאמר יש לאדם יצר הרע לא להניח תפילין, נאמר יש לאדם יצר רע חס ושלום לא לשמור שבת, אדם ילך לתורה הקדושה איפה שכתוב עניין של שמירת שבת, ואדם יקרא פסוק בפסוק בתורה הקדושה. אדם ילך לתורה הקדושה איפה שכתוב עניין של תפילין, ואדם יקרא פסוק בפסוק בתורה הקדושה בעניין של תפילין. ומתי שאדם קורא פסוק בפסוק בעניין של תפילין, בעניין של שבת, בכל עניין ועניין, אז אדם מקבל סייעתא דשמיא, אדם מקבל כוח להילחם עם היצר הרע ולנצח את היצר הרע ולקיים את אותו ציווי שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו לקיים. האדם מקבל כוח לקיים את אותו ציווי. מה זה העולם הזה? העולם הזה זה התמודדות של היצר הרע עם כל דבר שיש, כל דבר שהוא קיים, כל דבר שנמצא בעולם. היצר הרע נלחם עם האדם שאדם לא יעשה אותו בשלמות, שאדם לא יעשה אותו כמו שצריך לעשות. נלך לראשית של היצר הרע. מה היה הראשית של היצר הרע? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. בריאת העולם זה היה הדבר הגדול, החשוב, הטוב, המיוחד, הדבר הגדול ביותר. הקדוש ברוך הוא יצר, ברא את העולם. בבריאת העולם היצר הרע היה דבר חיצוני. היצר הרע זה לא היה דבר פנימי. אדם לא היה בתוך עצמו כוחות של יצר הרע לעשות דברים רעים, אלא היצר הרע זה היה דבר חיצוני. היצר הרע זה היה כמו סוכן מחירות שהולך ומשכנע אנשים לעשות דברים לא טובים. היצר הרע היה הולך, מציע לאדם, בבקשה, תעשה עבירה, תעשה דבר לא טוב. כמו סוכן מחירות שהולך עם תיק ויש לו דוגמאות של דברים, והוא הולך ומציע לאנשים, תקנה, תעשה, תרצה, מציע לאנשים הצעות, כך היה היצר הרע. היצר הרע היה לו תיק מלא באבונות, מלא בדוגמאות של עבירות, בא לאדם, מציע לאדם לעשות דברים לא טובים. היצרה בא לחווה, הציע לה לעשות עבירות, הציע לה לאכול מעץ הדעת, הציע לאדם הראשון לאכול מעץ הדעת. אבל מהחטא של אדם הראשון, שאדם הראשון אכל מעץ הדעת, אדם הכניס את היצר הרע להיות בתוך האדם. עד אדם הראשון יצר הרע זה היה דבר חיצוני, זה לא היה דבר פנימי, זה היה דבר חיצוני לגמרי. מהאדם הראשון, שאדם חטא ואכל מעץ הדעת, יצר הרע זה נהיה דבר פנימי שהוא חלק מתוך האדם. האדם נלחם בתוך עצמו מלחמה מתמדת של הטוב והרע, לעשות או לא לעשות, לקיים או לא לקיים, מלחמה מתמדת בתוך האדם. הטוב והרע נלחמים בתוך האדם, לעשות טוב או לא לעשות טוב זה מלחמה פנימית בתוך האדם. היצר הרע נהיה דבר פנימי שנלחם מבפנים בתוך האדם. ופה אנחנו רואים דבר של פלא גדול, שהיום דיברנו וכתבנו על העניין הזה. יעקב אבינו עומד לפגוש את עשיו. עשיו ויעקב הם שתי אחים שהתאום היה עמוק ביותר בין שתי האחים האלה. יעקב אשתם צדיק, עובד השם,
אוהב את הקדוש ברוך הוא, כל כולו דבקות בהקדוש ברוך הוא, כל כולו אהבת השם, כל כולו יראת השם, כל כולו יראת הרוממות, כל כולו של יעקב אבינו, היה דבקות עצומה בהקדוש ברוך הוא. באותו יום שישי שקרה במרוקו, בקזבלנקה, על הקבר של רבי חיים פינטו הקטן, אמרנו חידוש עצום. בזמן שאמרנו את החידוש הזה, אז היה הקורבן הזה ששוב הישראל הקריבה להקדוש ברוך הוא, הדבר החמור שקרה, הדבר הכואב שקרה, על הציון של רבי חיים פינטו הקטן, אמרנו דבר של פלא גדול, סוד תורה עצום. ונאמר את זה ונמשיך את הדברים למה שאנחנו אומרים. התורה הקדושה אומרת לנו שיצחק אבינו, קודש קודשים, עונה תמימה, קודש קודשים, אתם גם יארתם את זה. יעקב אבינו קודש קודשים, יצחק אבינו קודש קודשים, יצחק אבינו מרומם שבמרוממים, אין דבר גבוה וגדול מיצחק אבינו, עולה תמימה, יצחק אבינו זוכה לכל הזכויות הגבוהות הגדולות שאפשר לשער ולתאר, בן אדם זוכה, יצחק אבינו זוכה. בן אדם שזוכה להיות קורבן, נעקד על גבי המזבח, אבא שלו שוחט אותו כביכול, עוקד אותו, להקריב אותו קורבן על גבי המזבח. אין אדם שהגיע לדרגה ולמעלה גדולה כמו שיצחק אבינו הגיע. תמיד מזכירים צדיקים אחרי מותם. אומרים, פלוני היה צדיק, אחרי שנפטר, מספרים על הצדקות שלו. יצחק אבינו עוד בחייו היו משפחים ומפארים אותו ומגדילים אותו כמו הצדיקים שגידלו ופירו אותם אחרי מותם. הוא היה עיוור, לא היה לו שום עניין ליצר הרע, לא היה לו יכולות ליצר הרע, הוא היה מנותק מיצר הרע, הוא היה קדוש, הוא היה מרומם, היה בעל מדרגות, בעל מעלות, בעל מקומות נשגבים ביותר, יצחק אבינו היה. ואותו יצחק אבינו שהוא קודש קודשים, והוא מעלה עצומה שאי אפשר לשער ולתאר, עולה תמימה לקדוש ברוך הוא, דבר שאי אפשר לשער ולתאר, אותו בן אדם גדול וקדוש וטהור וכל המעלות הרמות, אדם רמאי נוכל כמו עשיו מרמה אותו, ועשיו מביא את יצחק אבינו לאהוב אותו, ולא רק לאהוב אותו אלא לגרור אותו ולתת לו את הברכות. מה יש בברכות האלה? נתאר לעצמנו אם הברכות האלה היו ניתנים לעשיו, אוי ואבוי לעם ישראל. מטל השמיים, משמני הארץ, ורוב בגן ותראו, שעבדו חמים, השתחדו לך לאומים, הבל גבר לאחיך. הכל, הוא נתן לו הכל. ורבותינו דורשים את זה, הוא נתן לו את התורה שבעל פה, את התורה שבכתב, את המדרשים, את ההלכה, את הפלפול. נתן לו הכל. מה עשיו יעשה עם כל הדברים הקדושים האלה? איך יצחק אבינו חס ושלום טועה לתת את כל הדברים הנשגבים האלה לאדם נפשע, נבזה, אדם גנב, גזלן, אונס וגוזל ומנסתם את הבריות ועושה את כל הדברים החמורים והקשים? איך יעקב אבינו נותן לו, איך יצחק אבינו חושב, עולה בדעתו לתת לו את כל הברכות האלה? מה קרה ליצחק אבינו שהוא רוצה לתת את זה? ומה התורה אומרת? צייד בפיו, יש לו צייד בפיו, הוא יודע לצוד בפה שלו. מה זה צייד בפיו? אומרים רבותינו הקדושים, הוא היה שואל את יצחק אבינו שתי שאלות, איך מאסרים את המלח ואיך מאסרים את התבן. נו, שתי שאלות האלה, ולמה דווקא תבן ומלח? מה העניין בתבן ובמלח? למה דווקא התורה הקדושה מדגישה את התבן ואת המלח? למה לא מדגישים דבר אחר? מדוע התורה הקדושה מדגישה שהוא היה שואל איך מאסרים את התבן ואת המלח? מה הדבר, מה יש כל כך בתבן ובמלח? וגם אנחנו רואים במסקנת הדברים, מערת המכפלה שזה מקום מקודש וגדול ביותר, שאין מקום גבוה וקדוש ממערת המכפלה, שזה שער השמיים, אמרנו את זה ביום שישי בזמן שהיה התאונה והנשמה של רבי דוד עלתה השמיימה. כל נשמה של יהודי שנפטר מן העולם עוברת למערת המכפלה ומשם עולה לשמיים. גם אם הוא מת במרוקו, הנשמה הולכת לירושלים ועולית ממערת המכפלה. כל תפילה שמתפללים שחרית, מנחה וערבית הולכים למערת המכפלה ומשם עולים לשמיים. שער השמיים זה במערת המכפלה. בסוף מי זוכה להיקבר במערת המכפלה?
אברהם, יצחק ויעקב, אדם, חווה, שרה, רבקה ולאה, והראש של עשיו התגלגל בין הרגליים או ליד היד של יצחק אבינו, שם מונח הראש של עשיו. מתי שבאו בני יעקב לקבור את יעקב אבינו, עשיו בא ואמר, אני צריך להיקבר פה, התחיל להתווכח עם עם ישראל, חושי בן דן היה חירש, הוציא את החרב, הוריד לו את ראשו, ראשו התגלגל ונטמן בתוך מערת המכפלה, גופו של עשיו נטמן בשדה, וראשו של עשיו נטמן בתוך מערת המכפלה. ודאי שעשיו זכה זכות עצומה. אדם רשע כמו עשיו, שכל חייו היה גזלן, רמאי, נוכל, מלסתם את הבריות, עושה דברים רעים, זוכה להיקבר במערת המכפלה, זה זכות עצומה ביותר. נקבע ליד יצחק אבינו, ליד אברהם, ליד שרה, ליד לפקה, ליד לאה, ליד אדם, ליד חווה, שם גם יש את הראש של עשיו. אז משמע שיש פה משהו. מה זה צייד בפי? מה הפה הזה צייד בפי, וגם הפה הזה הביא אותו להיקבר במערת המכפלה, הפה הזה הביא את עשיו להיקבר במערת המכפלה. מה היה שם? מה זה? מה היה שם? ומה זה התבן? היה שואל איך מאסרים את התבן, איך מאסרים את המלח, מה העניין בתבן ובמלח, מה העומק שיש בתבן ובמלח. מישהו רוצה לתרץ? לא מה שתרצנו. מישהו רוצה לתרץ? רבי יעקב. לפני שנתיים במרוקו אמרתם שרבקה ראתה ליצחק שהוא איש קדוש. למה הוא איש קדוש? כי ראתה שהרגליים למעלה והראש למטה. כי יכול רואה את הכל הפוך. אז אולי אפשר להגיד, כמו שאמרתם, התקיעות שופר מססרה, להוציא יקר מזולל. יצחק ראה את הכל הפוך. אמר, לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא מונת התורה לא למדך יעקב. כל זה פשוט, יושב לומד, כל היום לומד תורה. זה היצר לא נלחם בו, אבל עשיו פה היצר אני נלחם, כנראה יש פה משהו, יש פה משהו שאני לא רואה. אז להוציא יקר מזורל, כאילו הוא אמר, פה אני יוריד כביכול את כל התורה, ושם כביכול הקדוש ברוך הוא מחביא את הכל. אבל רבי יעקב צדיק, בכל אופן, רבי יעקב, אנחנו יכולים לקחת ריזיקות בדברים קטנים, בדברים שהם יכולים להסתדר. לא לוקחים ריזיקות על החיים. אדם יכול לקחת ריזיקה על משהו אחוזים, יש לך $1,000,000, תיקח ריזיקה על $10,000. טוב. 20, טוב, אבל לא על הכל. אדם צריך לדעת, אדם צריך להיכנס לראש של השני. אנחנו, השיעור היום, אנחנו לא מרגישים טוב, קשה לנו, זה יותר שאלות, תשובות, דיבור, לחזק יסודות בדרך, באמונה, בקווים של הישיבה. קשה לנו שיעור עצוב. אז אדם צריך, אחד היסודות שאנחנו אומרים לעצמנו, תשתדל בחיים, מתי שאתה בא לעניין, אתה בא לבעיה, בא לכל דבר בחיים, אתה עומד לפני עסק, אתה רוצה לעשות, יש לך דין ודברים עם מישהו, תחשוב, תהיה במקומו, מה הוא חושב? רבי יעקב, אתה, יש לך עסק, יש לך חנות, יש לך סוחר, יש לך מזכיר, תשתדל להיכנס בראש שלו, מה הוא חושב? מה הוא חושב? תחשוב מה הוא חושב. תנסה לחשוב מה הוא חושב. מה הוא חושב, וככה תנסה על פי מה שהוא חושב, לדעת איך להתמודד איתו. אל תחשוב מה אתה חושב, בסדר, אני יכול להגיד מה אתה חושב. מה שאתה חושב, אתה רוצה אינטרס שלך להרוויח. אבל תחשוב איך השני חושב, ותנסה למזער דברים ולהיות חכם איך להתנהג. אנחנו אומרים את זה באופן כללי, אדם באופן כללי. אדם רוצה משהו מהשני. תחשוב איך השני חושב, מה השני מרגיש, מה השני מדבר, מה השני, מה התחושה שאתה נותן לשני. כי גם השני יש לו איזושהי תחושה, אתה לא יכול לעשות דברים צד אחד, צד אחד, צד אחד, צד אחד, צד אחד. תחשוב, צד אחד זה לא כל הזמן ממשיך ויש לזה קיום, זה נגמר יום אחד, וכמה שצד אחד יותר מלוכלך ויותר מכוער, זה נגמר יותר מכוער. תחשוב מה שאתה עושה בדברים בצד אחד, תחשוב, תהיה רעני בדברים. יעקב אבינו, יצחק אבינו, אוהב את עשיו, צד אחד, כך ברכות, כך. זה נוכל. מה, יצחק לא ידע שהוא רמאי? רבקה ידעה שהוא רמאי. רבקה הלכה לשאול ברוח הקודש, אמרו לה שהוא רשע. אבל רבקה אמרה, אני לא צדיקה גדולה, יצחק צדיק. וברוח הקודש כתוב שמתי שיש נבואה כללית, כל הנביאים יודעים. עכשיו אלוקים נותן נבואה, כל הנביאים יודעים, הגדולים. נגיד יש בארץ 10 נביאים, כל 10 נביאים יודעים. ואם חלק מהנביאים לא יודעים, סימן שלא צריכים לדעת. שהשם מסתיר את זה ממנם.
אז רבקה אומרת, אני הלכתי לדרוש את השם מהחלום הזה. ומתי שדרשתי את השם, אמרו לי שאחד צדיק, אחד רשע. עכשיו, אם יצחק לא יודע, השם לא אומר לו סימן שהוא לא צריך לדעת, אני לא אגיד לו. אני לא מסתירה ממנו את זה, הוא לא צריך לדעת. השם לא אמר לו את זה בנבואה, הוא לא צריך לדעת. אז אם אני אגיד לו את זה, אני עושה נזק. לכן רבקה לא אומרת לו. יצחק לא ידע ברוח הקודש שעשיו רשע. הוא לא ידע ברוח הקודש. אבל בכל אופן, הוא היה רואה שהילד הזה הוא ילד בעייתי. הילד הזה הוא ילד בעייתי, הוא ילד... נגיד את זה לגריאות, אז זה מה שיש לו לשאול, איך מעשרים את התבן ואת הקמח, בטוח יצחק היה שואל שאלות, יעקב היה שואל שאלות יותר חשובות. אבל על זה אמרנו יסוד, ביום שישי, יסוד מפחיד. יש מדרש, המדרש מספר ואומר, שרבי עקיבא היה רועה צאן אצל קל בסבוע, והיה עובד אצלו קשה וכו' וכו'. יום אחד, הבת של קל בסבוע, רחל, הסתכלה וראתה, היא הייתה בת 16, וראתה את הרועה צאן הזה בן 40 שהוא עובד, והיה צנוע ומים. השלטות הגאונים אומרים, מה פירוש צנוע ומים? אומרים דבר עצום. הם אומרים שרבי עקיבא, מה שהיה עושה, היה עושה בשלמות. למשל, עכשיו הוא היה מנקה רצפה, הוא היה מנקה את הרצפה בשלמות, לא משאיר פירור אחד. הוא היה צובע את הבית, הוא היה צובע אותו כמו שצריך, לא משאיר פירור אחד. היה מנקה, עושה דבר, היה עושה את זה בשלמות, לא משאיר פירור אחד. מה שהוא היה עושה, הוא היה עושה בשלמות גדולה ביותר. זה הפירוש צנוע ומים. היא אמרה, בן אדם שכל מה שהוא עושה, עושה בשלמות, הוא בסוף ייקח את התורה ויעשה אותה בשלמות. יש אנשים שהחיים שלהם זה לא שלמות. עושים פה משהו, עוברים לפה, הולכים לפה, עושים פה. אין אצלם שלמות. אז גם התורה שלהם לא שלמה. ידוע שהרבה צדיקים, מתי שהם מחפשים שידוך לבן שלהם, לבת שלהם, היו הולכים לישיבה, פותחים את הארון, רואים איך הבחור מסדר את הבגדים. איך שהבחור מסדר את הבגדים, ככה גם הוא בראש שלו מסודר. אדם שהוא הפוך, שזה זרוק פה, וזה זרוק פה, וזה מונח פה, וזה מונח פה, גם החיים שלו הפוכים. אדם שהחיים שלו מסודרים, שכל אחד עומד במקום, כל דבר במקום, גם הדעות שלו מסודרות, וכל דבר עומד במקום. אשתו של רבי עקיבא, לפני שחזרה בתשובה, הייתה בת יחידה, חכמה, נבונה, יפה, כל הדברים שבעולם, בת עשירים, כל הדברים הגדולים, ראתה אצל רבי עקיבא שהוא צנוע, היא ראתה אצל רבי עקיבא שהוא צנוע, הוא צנוע ומים, צנוע ומעולה. כל מה שהוא עושה, הוא עושה המעולה ביותר, המעולה ביותר, בצורה המעולה ביותר. ילכה ואמרה לו, תחזור בתשובה, אני אתחתן איתך. אבא שלה אמר לה, אם תתחתני איתו, אני אוציא אותך, ויגזור עליך כלום, ולא יהיה לך כלום, וכך וכך וכך. קיבלה את הכל, זרק אותה מהבית, נידע אותה, הוציא אותה מהכל, לא היה לה כלום, לא כלום. הכל דברים קשים ביותר. הם היו גרים איפה שהיו שומרים את התבן של הסוסים. במקום של המספד של הסוסים, איפה ששומרים את התבן, שם רבי עקיבא ואשתו היו גרים. שם היו גרים, שם היו חיים. אליהו הנביא יום אחד רצה לבוא, לנסות אותם, לתת להם זכויות, לתת להם כוח. דפק אליהו הנביא בדלת של המקום של המספד. מי דופק? אני, רבי עקיבא בדמות של אני, אליהו הנביא בדמות של אני, שאני הזה אומר, אשתו ילדה, והיא צריכה דחוף תבן לשים לתינוק שיהיה לו מיטה. רבי עקיבא מיד אמר לאשתו, תקחי מהתבן שלנו, תראי איזה מצב טוב לנו יש. לנו יש תבן לתת עוד לאנשים. יש אנשים שאין להם תבן. תקחי מהתבן ומיד תתני להם. לקחה מהתבן ונתנה להם, וזה היה דבר גדול שרבי עקיבא מוריד מאצלו, וגם אז הבטיח לאשתו שיבוא יום, הוא יעשיר ויבנה לה ירושלים של זהב וכו'. ירושלים של זהב זה כמו כתר שחרוט על זה זהב, כל הצורות של ירושלים וכו'. זה סיפור אחד של הגמרא. עוד סיפור של הגמרא, הגמרא מספרת ואומרת, יום טוב, תשעה באב שחל ביום שישי, מתי שבית המקדש לא היה קיים, והיו מעברים, לא כמו שהיום מעברים את השנה על פי לוח שנה שהוא מסודר מראש, היו מעברים את השנה על פי לוח שנה אחר, על פי הירח, על פי כך, על פי כך, יצא תשעה באב יום שישי. יום שישי מסתיים תשעה באב, עד ערב שבת נגמר הצום, יום שישי זה תשעה באב, מה הדין? האם צריך מותר לאכול ביצה או אסור לאכול ביצה? הגמרא אומרת שרבי עקיבא אמר לא לאכול ביצה, והגיע
כזה יום, ורבי עקיבא הגיע למצב שהוא ממש היה חולה מהצום, והוא הגיע להיות גוסס, ורצו להביא לו ביצה, והיא לא הייתה מלוכה במלח. והגמרא אומרת שרבי עקיבא העדיף למות ולא לאכול ביצה מלוכה במלח בערב יום, לפתוח בזה את הצום של תשעה באב שחל בשבת. גם מלח, הגמרא מזכירה מלח, שרבי עקיבא התעקש במלח ואמר, אני לא אוכל ביצה שלא מלכו אותה לפני לפתוח בזה את הצום של תשעה באב. אם כך, אפשר לדקדק ולומר כך. מה יצחק אבינו ראה אצל עשיו? יצחק אבינו ראה אצל עשיו שתי דברים. קמח, מלח ותבן. כי ציד בפיו, מה פירוש ציד בפיו? יעקב אבינו, יצחק אבינו רואה בתוך עשיו שציד בפיו, שיש בפה שלו שתי כוחות חזקים. תבן ומלח, שמי מדבר תבן ומלח? כי ציד בפיו, מי מדבר את זה? נשמת רבי עקיבא. רבי עקיבא היה סבא, עשיו היה סבא רבא של רבי עקיבא. רבי עקיבא היה מבני גרים. אז כל מה שיצחק אבינו אהב את עשיו ורצה את עשיו וקירב את עשיו והיה מוכן לתת לעשיו את הכל. למה? כי ציד בפיו, על הפה הזה ששאל אותו על הקמח, על התבן, על הפה הזה ששאל אותו על המלח, על הפה הזה אמר רבי עקיבא, אמר יצחק אבינו, הפה הזה זה פה של רבי עקיבא, שהפה הזה גם זכה בסוף להיקבר במערת המכפלה. הראש של עשיו זכה בסוף להיקבר במערת המכפלה. אומר יעקב אבי, אומר יצחק אבינו, זה אני רוצה אותו, לזה אני רוצה לתת את הברכה. למי הברכה הייתה מכוונת? לרבי עקיבא, כי ציד בפיו. ולכן, אם נסתכל ונראה, שמתי שהקדוש ברוך הוא נתן למשה רבנו את התורה, משה רבנו ראה את רבי עקיבא, משה רבנו אמר הקדוש ברוך הוא, תיתן לו את התורה, מה אתה נותן לי את התורה? אמר לו, הקדוש ברוך הוא שתוק החלה במחשבה. אפילו יצחק אבינו ראה שלמי מתאים התורה, כי ציד בפיו לאותו אדם ששואל על, על המלח ועל התבן, לא ראוי לתת את התורה. זה כי ציד בפיו, לא ראוי לתת את התורה. זה היה הכוח של רבי עקיבא. רבי עקיבא היה לו כוח עצום שהוא היה ראוי לקבל את התורה. וזה מה שיצחק אבינו רצה לתת לעשיו את התורה לרבי עקיבא. כי ציד בפיו, התבן, המלח איך מעשרים, זה היה הציד בפיו. על זה הוא רצה לתת לו את התורה. זה היה המשקל, זה היה הכובד, על זה הוא רצה לתת לו את התורה. מה שהיום אמרנו, זה אמרנו ביום, אותו יום, בזמן שהנשמה של רבי דוד עלתה השמיימה, תנשמתו צורה וצורה חיים. שזה עוד עניין גדול שאנחנו יודעים, ידיעה ברורה. אנחנו מסתכלים על החיים כל דבר בצורה ברורה, בצורה ברורה מאוד. מתי שאדם עושה רע, הוא יודע שרה. מבשרי איך זה לא קרה. אדם מהבשר שלו חוזה ויודע מה קורה אצל הקדוש ברוך הוא. גם הלמעלה, אם אתה רוצה לדעת מה למעלה ממך, ממך אתה יודע מה קורה למעלה. יש דברים שזה עונש. אדם נענש, אדם עשה מעשה לא טוב, אדם פגם, אדם צייר, אדם עשה דבר לא טוב, יש עונשים. אבל יש דברים שהם לא בגדר של עונשים. יש דברים שהם בגדר של בהתקרבה מפני השם. הישיבה, הקהילה הקדושה שוב הישראל, הקהילה הקדושה זה הרבה רבדים, אף אחד לא יודע מה זה שובה ישראל. שובה ישראל כמכלול, אף אחד לא יודע מה זה שובה ישראל. כי שובה ישראל זה פה ופה ופה וכך, וזה אנשים שלומדים תורה, וזה אנשים ש... זה... אנחנו חושבים שזו הקהילה הגדולה ביותר היום בעולם, עם הדבקות הגדולה ביותר בקדוש ברוך הוא. קהילה קדושה, קהילה קדושה, קדושה שנים, שנים. אף פעם אף אחד לא ידע מה זה שובה ישראל, בוודאי עכשיו לא יודעים מה זה שובה ישראל. זו קהילה קדושה של עבודת השם, של תמימות, של יראת שמיים, של דבקות בהקדוש ברוך הוא, ושל עבודת השם תמה, זכה ותמה. ודאי שבכל מקום יש כך ויש כך ויש הרבה דברים מסביב, אבל העיקר של הישיבה זה תורה ודבקות ועבודת השם. וכל העניין של ספר דברים, שאנחנו לומדים את זה ודבקים בזה דבקות חזקה ביותר. ספר דברים והלימוד של כל יום, והתורות של כל יום, זה דבר שלא היה בדורות האחרונים.
וכמו שאמרנו, כל דור הקדוש ברוך הוא מאיר לו על פי הצרכים של הדור. והקדוש ברוך הוא העיר לנו בשוב הישראל. הכל בשוב הישראל זה בשותפות, זה לא דבר פרטי שלי. אנחנו משתדלים שכל הדברים של שוב הישראל זה שותפות, זה של כולם. האור של שוב הישראל, של ספר דברים, זה קדושה גדולה גדולה ודבקות עצומה בקדוש ברוך הוא. לפני כמה שבתות ביום שישי אמרנו לכמה אנשים שהיו איתנו בשבת קודש שאנחנו מרגישים בשבתות את הדבקות והקדוש ברוך הוא שנפשי יצא בדברו, שהנשמה עומדת לצאת מהקרבה לקדוש ברוך הוא מהכוח של ספר דברים. הכוח של ספר דברים, הכוח של הזוהר, הכוח של התורה, הכוח של הלימוד, הכוח של המצוות, הכוח של המעשים טובים. ודאי שגם יש כך וכך ויש כל מה... הדברים שלא צריך, של יצר הרע בפינות, אבל הישיבה בקדושה ובדבקות והקדוש ברוך הוא ברמות שאי אפשר לשער ולתאר. עשרות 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 אלפים של יהודים לומדים ספר דברים כל יום, זה דבר שלא לא, לא פשוט. זה נשמות כלל עם ישראל כלולים בספר דברים, ספר דברים נשמות כלל עם ישראל כלולים בזה. משה רבנו זה לא עוד אדם שעוד רב, או צדיק, עוד רב, או תנא, לא, זה משה רבנו. משה רבנו זה רבנן של כל ישראל. רבנן של כל ישראל זה משה רבנו. אנחנו קוראים את הספר שלו ומגיעים לדבקות גדולה בדברים גדולים ביותר. אנחנו ראינו הרגעים שהיינו על הקבר של רבי חיים פינטו הקטן והדבקות של רבי חיים פינטו. תדעו שכל הלילה שבאנו מסוארה לקזבלנקה ניסינו לכתוב איזה דבר תורה ולא הצלחנו לכתוב אותו. כתבנו ולא הצלחנו, כתבנו ולא הצלחנו, כתבנו ולא הצלחנו, ובדבר תורה הזה ממש היה דברים חזקים רמוזים בכל הדברים. ותשימו לב כל כמה זמן היינו שולחים דבר תורה, ובסוף כמה רגעים לפני שיצאנו לרבי חיים פינטו כתבנו השם הציל אותנו מאסון גדול. אחרי 10 דקות היה אסון הגדול שרבי דוד עלה השמיימה. הדבקות, כל מה שקרה זה לא עונש, לא עבירה. כתוב שקהילה שמת לה מישהו יחששו כל בני הקהילה. ודאי שצריכים להתחזק, להתדבק בקדוש ברוך הוא, אבל זה לא עבירה, זה לא עונש על עבירה. זה בהתקרבה מפני השם. זה קרבה לקדוש ברוך הוא, בהתקרבה מפני השם. כל מה שקרה זה בהתקרבה מפני השם. זה התקרבות גדולה להקדוש ברוך הוא. ברוך השם, ספר דברים, הלימוד, הדבקות, המצוות, המעשים טובים, עבודת השם, ההכנעה לשם, יראת שמיים, בלי עין הרע זה כבר, זה אי אפשר אנחנו מחזיקים הטלפון ביד ואנחנו רואים, זוכרים לפני שנה, זוכרים לפני שנתיים, הדבקות והדבקות בהקדוש ברוך הוא זה לא כתמו שלשום. הדרך של שוב הישראל, האור של שוב הישראל, אמרנו שוב הישראל זה מחלקים פנסים, כל אחד ייקח את הפנס ויעיר לעצמו את הדרך הטובה שהיא דרך השם, דרך של מצוות ומעשים טובים. אולי אפשר לבאר ולומר בכל העניין של משה, בכל העניין של יעקב אבינו. אז התחלנו לומר בתחילת הדברים שבבריאת העולם היצר הרע היה יצר החיצוני, ואחרי שאדם הראשון חטא ואכל מעץ הדעת, יצר הרע נהיה יצר הפנימי בתוך האדם, שנלחם בתוך האדם להחטיא את האדם ולהכשיל את האדם. כתוב שיעקב אבינו שלח מלאכים לעשיו. איזה מלאכים שלח? רש"י אומר מלאכים ממש. אומר על זה חכמי החסידות, תלמידי הבעל שם טוב, אומרים, מה פירוש מלאכים ממש? אומרים ראשי תיבות ממש, מין מצוות שבת. שלחו את המלאכים, יעקב שלח את המלאכים, מין מצוות שבת. מהכוח של מצווה של שבת, יעקב אבינו שלח את המלאכים. מה פירוש מין מצוות שבת, יעקב אבינו שלח את המלאכים? אלא ידוע שמתי שאדם נברא לעולם, אדם נברא, נוצר לעולם, יצר הרע נברא עם האדם. איך שאדם נולד לעולם, יש לו חבר, יצר הרע. יצר הרע דבוק עם האדם מהרגע שאדם נולד. מתי שאדם מגיע לגיל 13, בבר מצווה שלו, יצר הטוב
מצטרף גם הוא להיות עם האדם. ואלה שתי המלאכים שהולכים עם האדם, יצר הטוב ויצר הרע. מה העבודה של האדם על היצר הרע שנמצא בתוך האדם? העבודה של האדם, להחזיר בתשובה את היצר הרע. להביא את היצר הרע שבתוך האדם, שהיצר הרע יהיה יצר רע חיובי, ויודע וילך לדרכים טובות. וילך עם האדם ויעזור לאדם לקיים ולעשות מעשים טובים. מתי ההשקה הראשונה, מתי הזמן החשוב ביותר ששם היצר הרע שאצל האדם מתהפך לטוב? בשבת קודש. כל השבוע כולו היצר הרע עובד והיצר הטוב עובד, שניהם עובדים. זה מנסה לקחת את האדם לטוב וזה מנסה לקחת את האדם לרע. בשבת קודש אדם ביום שישי שהולך בדרך השם מתחילת היום, ליל שישי, עוד בזמן רבי חיים פינטו הגדול היו עושים תיקון קראת, לומדים ביום שישי בלילה, זה לילה קדוש שיש בו כוחות גדולים לעשות תיקון גדול. אדם קם בבוקר, מקווה ביום שבת, לכבוד שבת, זה דבר גדול ביותר. עובד את השם, נותן צדקות, משתדל ללכת בדרך טובה, הולך בדרך השם כמו שצריך. ואז מגיע שבת קודש, הולך לבית הכנסת. בבית הכנסת זה כמו חופה וקידושין. הקדוש ברוך הוא מתחתן עם האדם. מה זה שבת? שבת זה חתונה שאדם מתחתן עם השכינה. אדם מתחתן עם הקדוש ברוך הוא, אדם מתחתן עם השכינה. כמה ברכות יש בשבע ברכות? שבע ברכות בחתונה. כמה ברכות יש ב-18 של שבת קודש? שבע ברכות. אין 18 ברכות ב-18 בשבת קודש, יש שבע ברכות. למה שבע ברכות? זה כנגד השבע ברכות של החתונה. זה חתונה של האדם עם השכינה, חתונה של האדם עם הקדוש ברוך הוא. ואז אדם מגיע לביתו, והיצר הרע רואה את כל זה, והיצר הרע אחרי יום של קדושה, יום של טהרה, יום של מעשים טובים, היצר הרע אומר קדוש, והיצר הרע חוזר בתשובה, והיצר הרע נהיה יצר הטוב. ועל זה נאמר, איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו. לא הורג את יצרו, כי זה לא גדולה להרוג את היצר הרע, אלא הכובש את יצרו שלוקח את היצר הרע והופך אותו ליצר הטוב. את אותו יצר הרע שיש בתוך האדם, שהוא המסתים, הוא המקטרג, הסמחמם, שהוא מוביל את האדם לדברים הרעים, לדברים הקשים, הוא הופך אותו ועושה אותו יצר הטוב, ונהפך היצר הרע ליצר הטוב. ואותו יצר הרע, הוא במוצאי שבת אומר, ויתן לך אלוקים מטל השם ומשמני הארץ, שומרים אותו. הוא המלאך של עשיו, הוא הסמחמם. הוא אומר, הוא עומד עם האדם ואומר, ייתן לך אלוקים, והוא מודה על הכל. ואדם לוקח את היצר הרע והופך אותו ליצר הטוב, זה נהיה בליל שבת קודש. ליל שבת קודש, הכוח של האדם בליל שבת קודש, לקחת את היצר הרע, להפוך אותו ליצר הטוב. ואז האדם יש לו כוחות שהוא מכניע את היצר הרע ומביא את היצר הרע למקומות הגבוהים ולמקומות הגדולים ולמקומות הטובים ביותר. וזה מה שעשה יעקב אבינו. יעקב אבינו לקח את המלאך של עשיו, שזה הסמחמם, הפך אותו לטוב על ידי שבת קודש, כוח של שבת קודש, וזה המלאכים ששלח יעקב אבינו לעשיו. ועוד איזה מלאך שלח יעקב אבינו לעשיו, כתוב בספרים הקדושים, מלאך יואח. שמה זה המלאך יואח? הוא הסגולה של לדרך, המלאך שאחראי על הדרך, מתי שאדם הולך בדרכים, המלאך ששומר על האדם בדרכים, זה המלאך יואח. וגם יחיד ורבים, מלאכה כרבים, לכן הנפרד מחברו, אדם שרוצה להיפרד מחברו, אל ייפרד אלא מדברי הלכה. ומה יאמר יחיד ורבים מלאכה כרבים? יחיד ורבים מלאכה כרבים, ראשי תיבות, יואח. ומה אומרים המפרשים? שבאיזה כוח יעקב אבינו השתמש במלאך יואח? אומרים המפרשים כך, יוד וו זה תחילת השם של המלאך יו, אז הוו זה החרב והיוד איפה שמחזיקים, האח זה האק, הקה, זה המשך של המלאך יו, מחזיקים את החרב ביד, והמשך הפסוק זה הקה, כך כתוב בספרים הקדושים. אז עוד דבר, שאדם יכול לקחת את המלאכים שיעזרו לאדם לעשות את השליחות שלו,
לנצח את הרע ולהשתמש במלאכים שיעשו שליחות שלו, מתי שאדם נכנע ליחיד ורבים, הלכה כרבים, ולא אומר דעתי הפוכה ואני לא מקבל ואני רוצה שכמו דעתי יהיה, אלא נכנע לרבים, אז יש לו כוח להשתמש במלאכים. אז המקום שלאדם לקחת את המלאכים ולהשתמש במלאכים, שהמלאכים ולהפוך אותם לטובים, זה מכוח של שבת קודש. שבת קודש, הכוח של שבת קודש, זה כוח עצום ביותר. מישהו צדיקים רוצה לומר דבר? עשיו היה מקפיל מאוד בכיבוד אב ואם, כביכול כבוד גדול הדור. לכן התגלגל, הקדוש ברוך הוא שזה דווקא מייסקי להיכנס שם במערה, דווקא הראש שלו, כנגד שחיבת כבוד עם ישראל, כבוד חכמים, התגלגל שהראש שלך ייכנס גם למערה. שמעון. הרב שלח שבוע שעבר יום שלישי, דבר פה על יעקב אבינו, על כל העניין של הרשות, שיעקב קידש את הרשות. שיעקב קידש? כל העניין של יעקב בידו אחרי זה בעקבת עשיו, קדש עצמך במותר לך. הרב דיבר על העניין הזה של יעקב אבינו, שתפילת ערבית, ותפילת ערבית אכן יש מחלוקת בה עם רשות החובה, עם רבי יהושע. יום שלישי, הדבר טובה של יום שלישי. אז חשבנו עכשיו להגיד כבוד הרב, עשיו בא ליצחק אבינו איך מאסרים את התבן ואת המלח. נכון, זה שתי דברים, הם לא הכרחים לקיום העולם, לא לקיום האדם, לשום דבר. סוג של רשות, מלח, לא, אפשר לאכול גם לא כל כך טעים. ותבן לא כל כך נורא אם לא יהיה. אז עשיו בא ליצחק אבינו הרבה איך מעשרים את הטבן ואת המלח, רוצה לגנוב את המעלה הגבוהה של יעקב אבינו שהוא קידש את הרשות. הוא היה רמה, הוא היה שקרן, אז הוא רוצה לקחת את המעלה של יעקב. אמר לו, לכן את השתי נקודות האלה הוא נקד בהן. ולכן כביכול, זה המעלה של יעקב הייתה. שכל העניין של הרשות לקדש את הרשות. כבוד הרב, רציתי לשאול, למה איך יעקב בא לעשו ואומר לו שהוא בא לגבול ה-400 איש עמו, איך הוא בא אליו ואמר לו, אם לבן גרתי ודאי מצוות שמרתי, איך כביכול זה מראה גאווה, כשכביכול יעקב מתבהר בעצמו איך הוא בא עם התגברות גדולה שהיה אצל לבן. מה אתם שואלים צדיק? למה יעקב אבינו מתגאה? כן, הוא בא לעשו בצורה של גאווה, ויעקב אבינו, זה היה קושי, איך זה יכול להיות שהוא בא בצורה של גאווה כזאת, עשו? הוא לא צריך לומר לו את הדברים, פשוט שיבואו לו, ויעמוד מולו. אז איך לומר לו? חייב איזה דיבור לומר לו. היה בזה סודות גדולים בכל הפגישה הזאת. כמו שדיברנו, היה סודות גדולים, זה לא היה סתם. אתמול שאלנו, הוא לא פוחד מעין הרע? תפחד מעין הרע, מה אתה אומר לו, יש לי כך, יש לי כך. תוריד את עצמך מעין הרע. אבל כל הפגישה הזאת היה לה מהות גדולה והיה לה סודות גדולים, שיעקב אבינו בא עם סודות גדולים בפגישה הזאת. רבי אברהם, בשורות טובות בעזרת השם. כן? לא, על פי היסוד שכבוד הרב אמר, שבכל דבר בחיים של האדם זה יכול להיות, או אם זה דברים טובים שאני מקבל, זה יכול להיות או שזה מקדמה דבר מסוים, או שזה מפרעה. אז אצל עשיו, מה כתוב בפסוק? ויצא הראשון אדמוני כולו כדר עצר, הוא היה מושלם. מה שכותב שהוא היה כמו אדם גמור, כביכול כמו מושלם. ולכן יצחק, מה אבא שהוא אהב אותו? על השלמות שכביכול הייתה תמונה בו. לכן הוא אהב אותו כביכול. ואיפה היה צריך להיות התיקון של עשיו? היה צריך להיות התיקון אצל רבי עקיבא. בסופו של דבר רבי עקיבא, שהוא היה צריך כביכול לעבוד על עצמו ולכבד תלמידי חכמים ודווקא לחיות בעניות ולחזור בתשובה וללמוד עם ילדים קטנים,
דווקא משם כביכול היה צריך כביכול להביא את התיקונת השלמות שלו. אבל הוא בעצמו בפעם הראשונה שלו היה כביכול מושלם. וזו אהבה כביכול שהוא אהב אותו. על הרצפה את השני ובתורה תעמל. אז אומרים שכביכול רבי עקיבא היה חסר במה על הרצפה תעמל. בא אליהו הנביא לקחת לו את התבן שישכב על הרצפה. ברגע שישכב על הרצפה, מה יקרה? יפתח לו כביכול התורה. אז אולי אפשר לחבר את זה עם יצחק אבינו, שיצחק אבינו אמר, יעקב אבינו זה לחם. מה זה לחם? זה התורה. אם תן לחם לאכול ובגד ללבוש. מה היה חסר? פת במלח. פת במלח ועל הרצפה תעמל. כביכול שתי מידות שהם כביכול יכולים להשלים את יעקב אבינו, כי יש לנו שתי גמרות, יש לנו את הגמרה שלנו בירושלים, שזה עיר הקודש, ויש גמרה שלנו בבבל, שזה מקום תמה. למה זה נבחר דווקא להיות התורה של עם ישראל? אם כבר אנחנו הולכים כאילו לפי ההיגיון, צריך להיות מירושלים. ירושלים זה טהור, 10 קביל שחוכמה ירדה לעולם, ירושלים קיבלה 9. איך יכול להיות שדווקא הגמרה של בבל דווקא נבחרה? אלא חייב להיות זה כביכול הפת במלח. המלח כביכול של בבל עם הקדושה של התורה, וזה כביכול מה שמנחה את המשפט. יש רבי חיים ביטל מפחיד, רבשי הרב חיים ביטל מפחיד, שאומר כך, שאומר יעקב אבינו מתי שראה את עשיו רודף אחריו בסכנה גדולה, ויחץ את העם אשר אותו לשתי מחנות. אמר יעקב אבינו, לעתיד לבוא עד שהמשיח יבוא, וחצה את עם ישראל לשתי מחנות. והיה אם יבוא עשיו אל המחנה אחד ויקהו, והיה המחנה הנשאר לפרוק. מהפירוש של הדברים, אומר רבי חיים ביטל, שיעקב אבינו נתן לעם ישראל את הכוח של הגלויות שיהיו בידי שתי אנשים, או בידי הישמעאלים, או בידי אדום. ואם הישמעאלים ילחצו אותם יותר מדי, יעברו לידי אדום. ואם ידי אדום ילחצו אותם יותר מדי, ילם את הישמעאלים. זה מה שיעקב אבינו חצה את העם אשר איתו. חצה את העם אשר איתו להתמודד עוד עם בני אדום או עם בני ישמעאלים. רבי חיים ביטל. וכך באורך הגלויות, או שבני ישראל היו תחת הישמעאלים, או שבני ישראל היו תחת האדומים. כן, רבי מי? זה החיסרון אצל דוד שהוא הרג את הצבא ולא כבש אותו? לכאורה לא קיים מדי אותך. עדיף שיהיה חלל בקרבו. לכאורה זה חיסרון. המעלה הגבולה של האדם שהוא כובש הוא גיבור הכובש את יצרו. זה נקרא לכבוש את היצר. כי אדם שהורג את היצר, אין לו כוח לפעול עם זה. כשאתה כובש את היצר, אתה הופך אותו להיות חלק ולעזור לך. כן, נבין לך ש... כל הכוח שהאור לכבוש את היצר, להפוך אותו, תראו לך אותו לטוב, זה רק שבת קודש? זה רק? הייתי כוח לשבת קודש? או שכל דבר שאדם מהפך? קודם כל אדם צריך להפוך את היצר הרע לטוב, לקחת את היצר ולהפוך אותו לטוב. לקוח מה לגבי שבת קודש דווקא? כן. עם המלאכים, המלאכים שעם האדם, זה המלאך שבשבת קודש, המלאך הזה בשבת קודש, זה הסמכמם, הסמכמם שעם האדם, שבת קודש אדם הופך אותו, ואז המלאכים האלה כמלאכה מצבלך, הם עומדים עם האדם והם עוזרים לאדם בכל דבר. מתי שיש לאדם פתאום הצלחה בדבר, ממש משמיים עזרו לו, זה המלאכים האלה, זה שתי המלאכים שעוזרים לאדם. על ידי שבת קודש, המלאכים האלה, הוא הופך אותו לטוב, ושניהם, אחד נותן כוח לשני, ויש לזה כוחות חזקים. כן, כן. שהרב אומר לתלמידים דבר, אז הוא נותן להם שמיעית מההבנה של הרב. יוצא שעשיו, הצאצאים שלו זה מרבי עקיבא. אנחנו רואים אצל רבי עקיבא, שאצל התלמידים שלו, 24,000 תלמידים שהיו לו, הם לא נהגו כבוד זה בזה. אז אפשר לומר כביכול זה עבר, כביכול מאבא לבן עד שהגיע לרבי עקיבא, שעוד היה בו
הקצת הזה של העיקרות בין אדם לחברו, שזה בא דווקא בתלמידה של רבי עקיבא ולא בשאר אחד מרבני ישראל, עם ישראל. יכול להיות שהוא ידע, פשוט מאוד, אבל הוא חיכה לרגע האחרון. כי אולי... שמה הוא ידע? הוא ידע כאילו שאפתם הוא רשע, הוא אולי פחד ממנו, הוא חיכה פשוט לרגע האחרון כדי להתחמק מזה. כאילו הוא ידע אולי. למה יפחד ממנו בתור מה? אולי הוא יהרוג אותו. הוא לא היה... יצחק לא פחד ממנו, יצחק היה דין, יצחק היה אמת. יצחק היה אדם של דין, ואם היה חושב דבר, כל דבר יצחק. כל דבר היה עומד על הדין, לא. נכון, גם שהאנשים, אנשים של הסב... בחילו לנו צדיקים, אנחנו בחופשה גדולה. כן. האנשים של הסב היו עושות כתורת של עבודה זרה בבית. רואים שגם שם הוא לא... לא עיר להם. חלק מהפרשנים הוא שהוא התעבר בגלל אותה כתורת שהם עשו. הוא ידע שזה לעבודה זרה, אבל הם היו אומרים שהוא עושים את זה מצוות. דברים טובים. כי רבקה הייתה עומדת בתוקף, רבקה הייתה מחזיקה בית קשה שלו רק שמה, בלי פשרות. גם המדרש אומר, והערך יטרח בגדיו, המדרש אומר, לא בגדיו, אלא בוגדיו. יוסף משיטה. כן. רואים שגם שמה הוא כ... יש איזה... שידע משהו, שהיה לו איזה ספקות. כן, בי משה. יצחק אבינו, העלת המעלה הגדולה של עשיו, לא מצד עשיו, אלא מצד רבי עקיבא. פעם לפני שנים הרב הסביר שיעקב אבינו פחד, והיה הרבה עצר לו, אז כמה ביורים הרב הסביר? אחד הביורים, בשעה שמסביר שם היערות, את האחרים. הרב הסביר את האחרים, הכוונה אומר זה רבי מאיר בעל הנס. אחרי למשול, למה רש"י אומר את האחרים, את רבי מאיר בעל הנס, תגיד את הרב שלו, את רבי עקיבא. כי הרב אומר שכל הגדולה, המעלה הפחד הגדול, של יצחק אבינו שהוא רצה את רבי עקיבא. אז למה כשיעקב פוחד, הוא פוחד על רבי מאיר בעל הנס. הוא פוחד על רבי עקיבא, על הרב של רבי מאיר בעל הנס. שנהרוג את האחרים, הוא פוחד על רבי עקיבא. למה על אחרים? חזק, נו, אפילו שיהיה תחשיבו. אבל, שמענו פירוש במקסיקו, שיעקב אבינו אמר, אני בחורך עשיו, אז לכאורה הוא שיקר. אז שמענו פירוש ש... הוא לא שיקר, הוא אמר, אני מחולך עשיו, גם יש בי את המידה של עשיו שהוא רע ורמאי, ואני משתמש בזה לטובה לקבל את הברכה מעמיד יצחק. חזק צדיק. זה לא הרג את היצר שלו. חזק צדיק, טוב, טוב. וגם רוצה להגיד לרב ש... אולי כמעט שנתיים אני מנסה, אני גר במקסיקו, הלכתי לארץ פעמיים, למרוקו, לא יצא לי להיפגש עם הרב ולקבל ברכה. עכשיו אני רק בטרנזיט לארץ בעזרת השם. פתאום הרב הגיע, זה היה ממש, לא הייתי צריך לעבור דרך פה. בדיוק בשיעור של לקבל את הברכה מהרב. ותדעו שברגע האחרון כמעט ביטלנו השיעור. אנחנו חלשים וקשה לנו, בקושי יושבים, בקושי מדברים. הרב, ברוך השם. אפשר אולי לתרץ לשאלה של רבי משה, שאצל רבי עקיבא זה כן במה שהוא פגע. רבי משה, תכניסו אותו לקבוצה של הדברי תורה ותהיה בקשר. כן, צדיק. אפשר להגיד שאצל רבי עקיבא במשהו זה כן פגע, כי 24,000 תלמידים, בסופו של דבר רבי עקיבא איבד אותם, ומה שנשאר לנו זה 5 תלמידים, שמתוכם כמקום הסתם הזה היה של רבי מאיר בעל הנס, אז מזה הוא פחד, מהתוצאה הסופית. 5 תלמידים שבסופו של דבר רבי עקיבא היה צריך להעמיד. זאת אומרת שזה היה הפחד שלו. בבקשה, כמה שאלות פרשת מה שרוצים ונסיים, אנחנו לא מרגישים טוב. עוד הרב שאלתם על למה יצחק דווקא רצה להגיד הברכות לעשיו, אז אם אפשר להגיד, הזוהר הקדוש אומר, הקדוש ברוך הוא חזיה דאורייתא וברא עלמא. אז יצחק כביכול לא יכול לקבל עצמו את ההחלטה. אני אחליט מי הבכור, אני לא יכול להגיד בכור. התורה אומרת שהבכור נותן פי 2. אני חייב ללכת לפי התורה, אני לא יכול להסתכל מה אני חושב. אולי מגיע לו, אולי מגיע לי, אם הקדוש ברוך הוא יצא לסב בכור, והתורה אומרת לי שאני חייב לתת לבכור פי 2. אני מסתכל רק ורק על התורה. ומה שצריך לצאת מזה, זה מה שיצא מזה כביכול רצון השם. אז כביכול החזיה באורייתא וברא עלמא, זה כביכול ההדרכה של יצחק, ההשקפה של יצחק, לא משנה מה, לפי כביכול הלכות התורה.
מי? רציתי לשאול, מה ההבדל אם היצר רע בחוץ או בפנים? מה לי בפנים, מה לי בחוץ? זה מלאך. הוא מפתה אותו בכל מקרה. למה יש הבדל? היצר רע בחוץ הוא פחות חזק מאשר בפנים. או פחות חזק. אנחנו ראינו שהרי הקדוש אומר, יש ציבור, מניין ציבור חיצוני, יש מניין ציבור פנימי. זאת אומרת, אם עשרה אנשים מתפללים, ואף אחד לא מכיר את השני ולא אכפת לו מהשני, זה ציבור. אבל יש פנימי, שכולם אוהבים אחד את השני, מכירים את אחד השני, את החסרונות, את הצרכים של כל אחד, ממש שזה לא דומה, זה עולמות שונים, זה כוח של ציבור חזק ביותר. המלאך שברכתי דוד המלך, הוא היה חיצוני. דוד המלך אמר, אפשר בחץ לזרוק על החץ ולהרוג אותו. כל הרב, אולי אפשר להגיד, יעקב אבינו, גם בשני הבנים הוא סיכל ידע, והם ראו בעבודת השם של כל ילד מהו. יצחק עבודת השם שלו אמר, יש צדיק שהוא פנימה, יושב ולומד, ויש אחד שהוא בחוץ, הוא לומד והוא נלחם עם העצל. יצחק היה מידת הדין, הוא אמר, אני רוצה אחד כמו עשיו שהוא בחוץ, ונלחם עם העצל, אחד כזה אני רוצה לברך. כי הוא בדרך יצחק, זה הראייה שלו הייתה. אז זה מה שכתוב, אוהב השם, שערי ציון המצוינים בהלכה. למה? מה זה שערי ציון? אדם שיושב לומד ויוצא החוצה לרחוב ועושה את התורה להלכה בחוץ. זה הכוח של הבן אדם, לצאת, לא לשבת עם זה, בחוצה. יעקב לימד אותם להתפלל בזמן החושך, בזמן הקושי. אברהם אבינו בוקר, אור, מנחה וכו'. יעקב היה חושך. זאת אומרת, גם בזמן שלא טוב, צריך להתפלל על השם יתברך. הרב הביא אבל את הגמרא של מסכת ברכות. אז בזמן שלמדנו את הדברים בשיעור עם כולם, אז חשבנו להגיד לו לרב, זה מצוין. רק על ערבית יש מחלוקת חובה או רשות. הגמרא אומרת, תפילת ערבית רשות או חובה, והייתה תקופה שהייתה רשות, עכשיו קיבלנו אותה בתור חובה. אז עד יעקב אבינו, רק אברהם יצחק ויעקב, רק היה אברהם יצחק, תפילת אבית אחרי כמה, הייתה רשות, הכל טוב, חיים טובים, חיים מאושרים, לא חייב להתפלל ערבים. יעקב אבינו בא לסמל את הסמל של החושך, שגם בזמן קושי ושעבוד וצער, עם ישראל בגלות כבר 2,000 שנה, סליחה, בכלל שאלה, תפילת ערבית, רשות, כן? מסקנה חובה, כן? אדם שיתפלל פעמיים מנחה, כמו שישהו, צריך להתפלל עוד פעם ערבית? למה התפלל פעמיים? התפלל פעמיים מנחה. התפלל חשב ערבית, התפלל פעמיים מנחה. על דעת מכה. אם הוא התפלל פעמיים מנחה, בזמן המכסה. כבר בין השמשות בזמן של ערב. בשביל רבי יהודה, הוא יצא. התפילה השנייה הייתה על דעת מכה. אדם שהתפלל פעמיים מנחה על הזמן של ערבית. אבל זה רשות, זה לא חובה. אם התפילה השנייה הייתה על דעת מפלל ערבית, זה היה לנשים ערבית. שאלה, מה אתם חושבים? אם השנייה הייתה לשם ערבית, אם השנייה הייתה לשם ערבית, אם השנייה הייתה לשם ערבית, שהרי כמובן תפילות השלומים, אדם שעשה תפילות השלומים, ראשונה לשם חובה, והשנייה לשם תשלומים. אם את השנייה הוא כיוון גם כן את הראשונה, סליחה, הוא כיוון לשם התשלומים, כלום. הוא לא יצא לה חובה. אז אם השנייה הוא כיוון לשם ערבית עכשיו, חושב אולי זה דמדומים או איזה, אבל אם הוא כיוון גם לשם מנחה, זה יכול... כן, צליק. היה דיבור גם בשיעור לגבי הקושיה של הבן שלך ששואל עשיו, אם יעקב בא ליצחק לקבל ברכה, למה הוא גנב את הברכה? כי אם הוא אומר אני עשיו, אז יצחק מכוון על עשיו, אבל בפועל הוא נותן ברכה למילי יעקב, אז איך הוא גנב בדיוק את הבכורה? אז בן איש חיים מביא שם את... אתם מכירים את הגמרא, מה שמספרת על המליקים, מה הם היו עושים? המליקים שהיו יוצאים למלחמה, בשביל מוצבים. הרבה פעמים שהמליק בא ללחם עם ישראל, הם מחליפים את הבגדים. ואת הלשון נשאר באותו לשון. אם הבגדים מחליפים אותם, אז האדם אחרת. אז המליקים היו... אם הם מחליפים גם את הלשון וגם את הדיבור, אני הפך לבן אדם אחר. ברגע שאדם מחליף את הבגדים, הכוח של הבגדים זה כוח גדול ביותר. יעקב דווקא בא בכוח הלבוש, חיצוני. וזה מה שאמרה לו לאה, מתי שקם בבוקר, והיא בבוקר והנה לאה. יעקב אומר לה, מה זה?
היא אומרת לו, אתה אמרת ליצחק אבינו, אנוכי עשיו בכורך. כיוון שאתה אמרת שאתה בכור, אז אתה כבר קראת שאתה בכור, אז אני בכורה ואתה בכור, שידוך. הבכור, הגדול הגדולה. כי יכול היא אמרה לו, על אותה טעונה, אתה אמרת שאתה בכור, אז אני ראויה לך בכור. צדיקים, כן. אז אולי אפשר לתרץ את מה ששאלו, שהאם המצוות הולכות אחרי המעשה או אחרי המחשבה. אם כי בכל זאת לפי המעשה, אז כביכול בן אדם מתפעל מלכה, וזה היה הזמן ערבית, כביכול יצא, כי המעשה רק קובע, לא הכוונה, מה זה משנה אם קיבלתי מלכה? אם זה הולך אחרי המעשה, התפללתי עמידה, עשיתי 18, הזמן היה ערבית, יצאתי מלכות ערבית. אבל אם זה הולך אחרי הכוונה, אז זה כביכול כל הפיתול שיש. מי אומר? יעקב אבינו מצווה את המלאכים ואומר לעשו, תרים שור וחמור. כותב רש"י, אבא אמר לי, ניתן לשמיים ולמשם מארץ, וזו אינו, אינה לא מן השמיים ולא מן הארץ. ולכאורה יעקב אבינו שולח כאלה מתנות שלכאורה כן נכללים בברכה של העושר העצום, שהיית לכאן עמים ואתה לא תלווה. איך יעקב אומר שזה לא מהברכה של יצחק? שיש לו כזה עושר. יעקב אבינו מצווה את המלאכים ואומר לעשו, ויהי לי שור וחמור. רש"י אומר, אבא אמר לי, ניתן לשמיים ומשמני הארץ, וזו אינה לא מן השמיים ולא מן הארץ. אז השאלה, ולכאורה אם יעקב שולח כאלה מתנות, שנכלל גם בכל ויתן לך כתוב ש... רבי ישראל, נפרש ונגיד ככה, בן אדם היה מוביל עם השני וגרם לו נזק. עכשיו הוא בא להתרצות איתו. אז הוא יביא לו מתנה ממה שהוא התרצה איתו, זה מכיל, זה היה צריך להיות שנים, אל תביא לי ממה שרצית להתרצות איתי. אז הוא מביא לו משהו אחר. שור וחמור לא היה בתוך הברכה, כך שור וחמור, אני מביא לך, לא מדבר שהיה בתוך הברכה. כי דבר שהיה בתוך הברכה זה מרגיז אותך. שתי אנשים רבו על איזה מכרה יעלומי. ההוא ידו גברה, הוא לקח את המכרה. אחר כך הם מתרצים, הוא ישלח לו יעלומי מהמכרה, זה מכיל. שנתנו לו שור וחמור של דברים שלא היו כלולים בתוך הברכה. תודה רב, כתוב לך. למדתי היום באיזה ספר, שנקרא צמח דוד, שהוא כתב שמה שתורה אומרת ויהי יעקב ויצאו, שהוא היה מפחד שאולי הוא ידון לו לקו חובה, זה ויהי ידון לקו חובה. ויצאו, זה אנחנו יודעים שכתוב שבעולם אדם צריך להיות את עצמו. חצי זכאי, חצי חייב, ועצמו עושה מצווה אחת, אז בכף זכות ועם הלב, אז שהוא יציל את עצמו וגם את כל העולם. אז זה מה שיעקב אבינו, המעלה של הצדקות שלו, זה שהוא כל זמן חשב שזה ביתר לו, שאם הוא עשה משהו לא טוב, אז הוא יכול להרוס את כל העולם. וזו הסיבה שכתוב, ויחץ את העם אשר איתו, בגלל שהוא רצה לדעת לכולם, שכולם צריכים להיות, לראות את עצמם, וחצי וחצי. מה יש שאלה ששואלים, מה היה הפחד של יעקב מעשיו על ברכות? הרי בפועל יצחק, כשהוא בירך, הוא בירך את יעקב במעשה, אבל המחשבה שלו כולה הייתה נתונה בעשיו. אז מה, ממה מתיירא? כל המחשבה שלו בכלל הייתה נתונה בעשיו. ויעקב גם כן, כשהוא קיבל את הברכה, המדרש כותב שהוא קיבל אותה כביכול על פי תנאי, ייתן לך אלוקים. אם תהיה טוב, אז הברכה תחול. אם לא תהיה טוב, הברכה לא תחול. ואצל עשיו, הברכה לכאורה, זה בלי תנאים. אז מה, מה, מה? לא, לא ימה מוצריק, מה השאלה? כביכול, יצחק, כשהוא בירך את יעקב, כן. המחשבה של איפה הייתה נתונה? הייתה נתונה בעשיו. אמרו לנו, אחי עשיו בחורך. היא לא הייתה נתונה ביעקב. זה מה אנחנו הולכים כביכול אחרי המחשבה של עשיו. ולא אחרי המעשה. אז עשיו בפועל קיבל את הברכות. ועוד, אם נגיד גם כן שיעקב קיבל את הברכות, הברכות היו נתונות כביכול בתנאי. אם תהיה טוב, אז הברכות נתונות לך. אם לא תהיה טוב, הברכות לא נתונות. אז מה היה כביכול כל הקפדה של עשיו על יעקב, שהוא בעצם חטף לו את הברכות, והוא קיבל את הברכות. לא פעם קיבל ברכות. לקחנו אותם, לא מה זה לקחנו אותם. לקחנו. כן. כבוד הרב, אם באמת המדרש אומר ויתן זה תנאי, אז זה מסביר גם למה לא היה פה ריזיקה לפי יצחק. יצחק נתן ברכה את תנאי, אם תהיה צדיק תקבל אותה, לא תקבל אותה, וזה ברכה שאפשר לתת לעשיו.
אין פה חשש חדשום שעשיו ידעו תפאר, אם באמת הבאת את זה הקנאי. הקנאי זה מה שכתבנו השבוע, יסוד עצום. כתוב ש... יסוד עצום עצום. יעקב אבינו מגיע, המלאך של עשיו בא ליעקב אבינו ורב איתו. למה רב איתו? כי יעקב אבינו נדר ועוד לא שילם. מתי שיעקב אבינו חלם את החלום, מה יעקב אבינו נדר ואמר, כל אשר תיתן לי, עשר עשר לעולם. ריבונו של עולם, כל מה שתיתן לי, אני אעשר לך. ויעקב אבינו חוזר מלבן, חוזר מחרן, חוזר מכל המקומות. ובא המלאך של עשיו, נלחם עם יעקב אבינו, למה לא קיים? למה לא עשה את המעשר כל אשר תיתן לי, עשר עשר לעולם? גמרא מביאה מחלוקת איך המלאך של עשיו נדמה לעשיו. והגמרא מביאה שתי דעות. דעה אחת אומרת שנדמה לו לתלמיד חכם. המלאך של עשיו בא כמו תלמיד חכם, כמו יהודי, נדמה ליעקב אבינו כמו תלמיד חכם, כמו צדיק. דעה שנייה, שהמלאך של עשיו נדמה ליעקב אבינו כמו גוי. למה כמו תלמיד חכם ולמה כמו גוי? מה היה העניין שהמלאך נדמה לו כמו תלמיד חכם או כמו גוי? אז אפשר לבאר ולומר כך. יעקב אבינו בא ואמר לקדוש ברוך הוא כך. יעקב אבינו נדר כל אשר תיתן לי עשר עשרים לא ינח, אבל יעקב אבינו נדר את זה בתנאי. מה הפירוש בתנאי? הקדוש ברוך הוא, אם אני אעבור את כל מה שאני אעבור ויעשה את כל מה שקורה ושבתי בשלום לבית אבי והכל יהיה כמו שצריך ולא יקרה לי אף נזק, אז עשר עשר ינח. אבל אם יקרה לי איזה נזק, אני לא יעשר, אני לא יעשה כלום. היה טענה קשה ליעקב אבינו, מדוע? כי כל העניין של תנאי זה רק אצל עם ישראל, מהתנאי של בני מנשה, בני גד וחצי שבט הראובנים. משם התחיל תנאי בנדרים. אצל גוי אין תנאי בנדרים. גוי שנודר נדר, אין כזה דבר תנאי. גוי שעומד ואומר, ריבונו של עולם, אני תורם 100,000 דולר, אבל בתנאי שיצא לי כך וכך, התנאי הוא כלום, הוא חייב 100,000 דולר. זה הדחה, זה הדין. יהודי שתורם 100,000 דולר, אם יקרה ככה וככה, על פי ההלכה היהודית היום, זה תופס. אבל לפני מתן תורה, לפני כל העניין של בני גד, שאמור אנחנו נעבור חלוצים וכו', לא תופס. אז הקדוש ברוך הוא בא ליעקב אבינו מנעובה. אם אתה יהודי, אז אתה פטור מהמעשר, אבל אסור לך להתחתן עם שתי אחיות. צריך שאישה אחת תמות. רחל ולאה, זה אסור. ואם אתה גוי, וזה תנאי, והתנאי לא תנאי, אז אתה חייב מיד במעשר. ולכן יעקב אבינו נשאר בדעתו שהוא יהודי, ומיד רחל אמנו נפטרה. לכן נדמה לו או כתלמיד חכם או כגוי. כי אם כיהודי, אז הוא באמת, התנאי הוא תנאי. ובאמת הוא לא היה צריך לתת את הדין, לא היה צריך לתת את המעשר, אבל מה? רחל הייתה צריכה להיפטר. במיוחד זה פחד, זה מה? אני אוהב פחד. מה עם השפחות במקרה הזה? החתונה עם השפחות היו חתונה אחרת, זה היה דין אחר. בן איש חי מביא שוידע יעקב נדר להשם שאבא הוא צריך לגדול נדר אם השם הבטיח לו והוא מביא ש מה שאנחנו אומרים מהלך השם ביום צרה הסתגרך השם מלכי יעקב שמתי שאדם בצרה שזה היה לדורות לא בשבילו שזה דורות שמישהו שנמצא בצרה אם הם נדרים נדר להשם אז הם יכולים להתחזק בתקווה בתורה המצוות שלהם אז בזכות יעקב אבינו אז השם יעזור להם. אני רוצה לישון, אני רוצה לומר עוד דבר. אני רוצה לישון בסיבור של שבת שכל המעשים, שכל השבת דיבר מכל המעשים כי בכל המשפט מכל המעשים שיש להם ובמצד אחד מודרה גם אומר שהשבת, שכל השבוע היא תמצית מה שקוראים בשבת. אז
כביכול שואלים האם השבת היא המשפיעה או השבת היא מושפעת מהשבוע. גם זה וגם זה. השבת היא התמצית של השבוע, איך שאדם מתנהג בשבת, ככה כל השבוע כולו. אדם שמתנהג בשבת בקדושה, בטהרה, לומד, מקדש את עצמו, משפיע על כל השבוע. וגם השבת היא משפיעה על זה. זה כזה. אחד הבחורים מאשקלון, נדב טוויל, שואל, כאשר האדם עובר עליו ניסיון של שנים וכל מה שהוא מנסה לעשות כדי שיעבור הניסיון, האיסורים לא עובר, האם כאשר האדם לא יתייחס לדבר ולא יתפגר על זה ויתכבד לזה, האם זה הדבר שיכול להביא את האיסורים לניסיון או עדיין צריך להמשיך להילחם? אדם ששנים נלחם עם איזה ניסיון ואיסורים, ניסיון קיומי יכול לקחת 63 שנים, והיה מאברהם אבינו. איך לך בארצך לקח 63 שנים? אז הוא שואל כביכול, אם יש ניסיון ניסורים הרבה זמן, האם פשוט לוותר, כאילו לרדת מזה, לא להילחם בזה יותר, או להמשיך להילחם? מה זה להילחם? מה פרוש להילחם? צריך להבין מה זה להילחם. כן, צדיק. הכוח של ברכה. יעקב אבינו כתוב בתורה, ויראה יעקב מאוד אדמו"ר מאדם אחד, שמא יגרום אחר. חשבתי שהקדוש ברוך הוא יפתח לו עניין תימי אנוכי עמך, ושמרתיך בכל אשר תלך. הוא פחד שמא יגרום אחר, שחוסר כיבוד אביהם מכוח. חשבתי שזה דק. והרבה אנשים מתייערים, או יכול שמחים, ואוחזים, ויש להם כוח של ברכה, קיבל ברכה מצדיק גדול, מהבטחה. יעקב פחד. כמה עומדת הברכה שאדם מקבל בחיים? איזה גבול של חן? מה הגדרה של חן? מה הכוח של ברכה? השם בירך אותו והוא פחד. לא, רבי שמעון לא מבינים מה עומק של השאלה. זאת אומרת, הכוח של ברכה, השם ברך בירך את יעקב, הבטיח לו אני איתך ויעקב פוחד. בגמרא אומרת שם יגרום חטא של הוא לא קיבל את ההורים שלו בזמן מסוים. ולא חטא במעשה, הוא בשד אל תעשה. אז מה הכוח של ברכה שלי? כי ברכה כזאת זה ברכה שהיא מתנה, ומתנה יכולה לקחת כל הזמן. זה לא דבר שהוא נכסה צאן ברזל, שזה דבר של האדם שיש לו איזה חזקה. זה אין בזה, זה לא דבר שהוא יכול לשבת ולשחק בזה. יש ברכה שהיא לא בגדר ברכה? זה דבר שהוא דבר שיכול לקח, אין דברים בטוחים בחיים. לכן יקום מי פחד, וידע שכל דבר יכול לקח לו כל רגע. אדם שיש לו ברכה, אדם שיש לו דבר של הצלחה, תשחק לזה, תאבד את זה. אין דברים בטוחים בחיים. אחד הבחורים בישיבה בנדות שואל, כבוד הרב אמר וכתב פעם שאסור לשמוח וליהנות מלימוד התורה הקדושה. הוא רוצה להבין בעזרת השם מה הגדרה בדיוק, כי כבוד הרב אמר שכבר צריך לעבוד את השם לראות. השפע חיים אומר שמתי שאדם נהנה מהתורה, אז הוא יש בזה כמו דבר בעייתי. על הרבי ישראל. כמו שביקש, כמו שהגיד לעילוי נשמת אמא שלו, תמר בג'ן חנה. לדעת השם, הדברי תורה יהיו לעילוי נשמת האמא של רבי משה הצדיק, הרב והחביב, רבי משה גיט. תמר בג'ן חנה. למה יעקב אבינו עליו השלום נענש על שכבי דינה מעשיו? הרי מי ארוך לתת את הבת שלו לעשיו? משום שאחיו, והיה לה כוח לתקן אותו, היה לה כוח, גם ביארנו ופירשנו את זה, של דינה, יעקב אבינו תיקן את עשיו, הביא את עשיו למדרגה גבוהה, ואם מיד הוא היה נותן לו להתחתן עם דינה, אז דינה הייתה לוקחת את עשיו למקומות קדושים. ופירשנו והבאנו גמרא, אני לא יודעים מי זוכר את הגמרא הזו. ברוך אמר יעקב. הגמרא מספרת על נחמן בר יעקב. הגמרא אומרת שרב נחמן בר יעקב היה לו קשיים של פרנסה במשפחה. הוא הבן שלו, מי יצא לעבוד? בסוף החליטו שהוא יצא לעבוד והבן ילך ללמוד. עשו את זה, לא הצליח, החליטו שהוא ילך ללמוד והבן ילך לעבוד. רב נחמן בר יעקב הלך לישיבה ללמוד תורה. בדרך שהלך לישיבה שמעו תלמידי הישיבה שאותו מורה בא ללמוד בישיבת תורה, עמדו ואמרו, מתי שהוא יגיע, אנחנו נגיד לו שאין לנו מקום לישון אצלנו בישיבה, ומתי שאין מקום לישון בישיבה, הוא ילך לישון באיזה חורבה שהייתה ליד הישיבה,
והחורבה הזאת היה שם, הגמרא אומרת, שין דלית, היה שם שד, שהיה לו שבע ראשים, שכל מי שהיה נכנס לחורבה הזאת, הוא היה מזיק לו והיה פוגע בו. הגמרא אומרת שלא נתנו לו לישון בישיבה, לא היה לו איפה לישון, והלך בלילה לתוך החורבה לישון בתוך החורבה. בבוקר באו כל התלמידים לראות מה קורה איתו, מצאו שהוא שלם, לא קרה לו כלום. באו התלמידים ושאלו אותו מה היה, איך היה, הרי יש שינדלת גדול בחורבה, איך עברת את השינדלת הזה? הוא אמר להם, כל פעם שהשינדלת הזה בא להזיק לי, היה לו שבע ראשים, כל פעם שהוא בא להזיק לי בראש אחד, הייתי משתחווה ומוריד לו ראש אחד. שבע פעמים מורדתי לו שבע ראשים. משמע מפה שהשבע השתחוויות לקדוש ברוך הוא, וזה מפחיתים את הכוח של היצר הרע ומורידים את הכוח של הסיטרא אחרא. וככה עשה רבה חבר יעקב להוציא מהחורבה הזאת את הסיטרא אחרא ולתקן את אותו שינדלת שהיה מזיק לכולם. על פי זה אפשר לבאר ולומר אצל יעקב אבינו, מתי שיעקב אבינו פגש את עשיו, עשיו היה כל כולו מלא בטומאה, מלא ברוע, מלא בדברים לא טובים. ואם נספור, יעקב אבינו השתחווה לעשיו שבע פעמים. למה שבע פעמים? כמו רבה חבר יעקב שהוריד את השבע כוחות של הסיטרא אחרא, כל השתחוויה הוריד פעם אחת, ניקה מעשיו את כל היצר הרע. ואז היה צריך מיד לקחת לדינה ביתו ולתת לו להתחתן איתה. ואם היה מתחתן איתה, היא הייתה מרימה אותו ומקדשת אותו ולוקחת אותו למקומות אחרים. אבל יעקב אבינו לא עשה את זה, ומה כתוב מיד, וישא את עיניו וירא את הנשים, מיד חטא בעיניים שלו. לכן היה תביעה ליעקב אבינו. יעקב אבינו היה יכול לקחת את עשיו ולהביא אותו למקומות גבוהות, למקומות קדושים, למקומות טובים מאוד. בגלל שהוא לא עשה את זה, היה עליו תביעה והוא הביא אותו למקומות קשים. משה אליקסון הוא אומר שהוא אומר שהוא עושה את הדברים כל שבת. משה אליקסון, אנחנו אוהבים אתכם, משמור אתכם באוקראינה, יחזק אתכם, יאומר אתכם. ההוא מבחבים, אור גדול, שמחה גדולה, הצלחה גדולה. שואל שתי שאלות, שואל, אם במדינה שלו מחזקים הרבה אנשים לכל ספר דברים, אפשר לקרוא את זה, הם לא יודעים עברית, אם אפשר לקרוא רוסית ולקרוא גיאורגית, ספר דברים, בשפה אחרת, נכון? כן, כן. והוא שואל עוד שאלה בתפילות, בברכת השחר כתוב שלא עשה אני אישה, ואישה אומרת שעשה אני כרצונו, ולא אומרת שלא עשה אני גבר, למה החילוף? למה כי בכל אישה לא אומרת בברכת השחר ברור שלא עשה אני גבר, כמו שגבר אומר ברור שלא עשה אני גבר, והיא אומרת שעשה אני כרצונו. אז מה תגיד שעשה אני גבר? שסני תרצונו, ששם עשה אותו תרצונו. אותו משקל, אבל אתה מבחין שלא עשה ניגויים. מה שאתה מבחין? אותו משקל, אתה מבחין שלא עשה ניגויים. זה טוב. תודה רבה. אני משה צדיק, אוהבים אתכם מאוד. הצלחה, הצלחה. יחזקו ספר דברים חזק מאוד באוקראינה. יש איזה אחד התלמידים אומר, יש בן אדם שמנסה ללכת בתמימות עם השם ורודף חסד וקשה לו ללמוד תורה בישיבה, לא בגלל שהוא בישיבה, כי פשוט כל חברותא שהוא יושב איתו נכנס לדבר איתו על עבודת השם שלו ומנסה לפגוע בתמימות שלו עם השם ועם אמונת חכמים. והבן אדם רוצה מאוד ללמוד תורה והוא בצער מזה, והרבנים כביכול לא מתקדמים בהתקדמותו בתורה. מה אפשר לעשות במצב כזה? כל בן אדם צריך לפחות שבע שנים ישיבה. שבע שנים ישיבה, ישיבה זה בית היוצר לבן אדם. אדם שאין לו שבע שנים ישיבה, קשה לו אחר כך בחיים. שבע שנים זה בית היוצר לישיבה. אחרי שבע שנים, אדם כבר החליט, טוב לו לעבור, טוב לו ללמוד, טוב לו איך, טוב לו מה, אבל את הבסיס של שבע שנים בישיבה זה חייב. שאלה מיכאל פתאיה כותב. מיכאל פתאיה הצדיק, אוהבים אותו אהבה גדולה מאוד. כבוד הרב כותב בספר תאיר מרי על חנוכה, שכל השפע עד חנוכה הוא שפע של השנה שעברה. ומיני הראשון של חנוכה זה שפע חדש שיורד לעולם בחנה חדשה. רציתי לשאול למה השפע לא יורד ישר מאחרי החגים. כי חנוכה זה זמן של אור, זה זמן של ברכה, זה זמן של הצלחה, זה זמן שקדוש ברוך הוא משפיע בו שפע, זה זמן שבא עם ניסים, זה זמן שבא עם ישועות, זה זמן של כוחות חדשים, צדיק וטוב.
אנחנו זוכרים איפה כתבנו החידוש הזה, באיזה מקום. תקין צדיק. אדם שהוא עובד, לומד, ורוצה שהילדים שלו יקרו בדרך השם, יהיו תלמידי חכמים. רבי ישראל, אז האבא יסביר להורים, לילדים שהוא רוצה באמת ללמוד תורה וכו', אבל הדוחק של הפרנסה וכו', ויסביר להם את המעלה של התורה הקדושה. כבוד הרב, שאלה, גמרא מסכת מגילת דף ט"ו, רשום על אסתר המלכה שהייתה בייחוד עם המלך אחשוורוש. שתי שורות אחרי זה רשום שהמלכה אסתר התעטפה במלכות, ומלכות הכוונה לשכינה. איך יכול להיות ששכינה תשרה על מי שמוטמעה? זוהר פרשת כי תצא אומר רע נאמנה במפורש, אסתר לא התייחדה עם התמי, כי אם מרדכי יהודי יצר שדה בתמיתה, ש"ד בתמיתה. על מה הקרקע עולם, אישה קרקע עולם? ומה זה? ש"ד. כן. שואל שאלה, אם כן איך נרשמים את המחלוקת בין הגמרא לזוהר? על הצדיק בישראל, עוד שאלה. מה יעשה אדם שהרב שלו אמר לו לעשות משהו והולך לשיעורים של עוד רב גדול ושמע משהו שאולי נוגד את מה שהרב שלו אמר לו? איך יודעים שזה מזה משמיים ושזה יצרה שנעשה לדלבל? על הצדיק בישראל, עוד שאלה. כבוד הרב אמר שיש מידות ותאוות רעות שאדם רוכש מסביבתו במהלך החיים. יש כאלה שהם באו לו בתולדה שלו והם חלק מהטבע שלו. אדם שמרגיש שעוד מההולדה שלו נטייה לתאווה רעה, והוא מרגיש מלחמה חזקה בזה והוא לא רוצה בזה כלל, אבל מרגיש שזה חלק ממנו ממש ונופל בזה לצער. איך אפשר להתמודד עם כזה דבר ולעקור אותה נטייה רעה מהשורש? בישראל תסביר את השאלה עליה. שיש בן אדם שיש מהסביבה שלו, הוא רוכש טבעים רעים. ויש בן אדם שממש נולד עם איזה תאווה רעה, ועכשיו הוא מרגיש שיש לו ממש איזה תאווה שהוא נולד ממנה, שהיא נלחמת בו חזק כל החיים, איך הוא יכול לעקור אותה מעצמה? אז מה זה קשור? דברים של הטבע, סביבה, זה שתי דברים שונים, כן? כן, שתי דברים. כמובן שכביכול אם הוא רכש משהו מהסביבה שלו, אז הוא יודע כביכול גם ממה להתרחק וכולי, אבל אם משהו שהוא נולד איתו, איך הוא יכול לצאת מזה? זה המלחמה של האדם, להתמודד כל יום עם היצר הרע שכל יום נלחמים האדם. על רבי ישראל. כתוב במעשה הניסים על אליהו הנביא שהחיה ילד והתמודד על הילד שלוש פעמים. ולעומת זאת, אלישע הנביא עשה את אותה פעולה שבע פעמים עד שהחיה את הילד. כיצד ייתכן שהרי קיבל במתנה מאליהו אבי רבו להיות פי שתיים ברוחו? כתוב בפרשת בלג בסופה, פסקה, ויבוא אחר איש ישראל אל הקובה, ויתקוב את שניהם, את איש ישראל ואת אישה וכו'. ידוע שכל העיתים בתורה באים לרבות. מה שלושת העיתים באים לרבות פה? ישראל. שאלה מהרב נתן אספתי. מפני מה אברהם אבינו עליו השלום עבר לבד 10 ניסיונות מלאות ושרה אמנו לא עברה אותם? לכן לא נקראו על שמה, הרי בחלקם היא הייתה שותפה כמו לך לך מהצלחה, היא עברה איתה עכשיו. שם את זה לפני שבוע. זה ברור פה. כן. קיצרנו לו את השאלה. אז הוא אומר, נתנה מה, כי בכל יום לא נקרא שהיא עברה איתה זה ביחד, ובכל זאת אני צועק כמו של אברהם אבינו. עוד שאלה. מורנו ורבנו יותר פשוט, בבקשה אורנו רבנו וסברו רם מן השמיים, ספרו על נפץ סופים, עוד תקוף למד, מובן, אם בא לאדם צרה חס ושלום, וצר לו מאוד, אין לו תקנה רק שיפתח בחסד עליון, בא לימות. ואז לא יעשה שום רפואה ושום דבר כלל, ואפילו שלא יתפלל להקדוש ברוך הוא ולא ילך למקווה וכדומה, רק לפתוח בחסד עליון.
אז הוא שואל כביכול אם זה נכון לעשות ככה שהרבי פנחס מקובץ כבר לעשות הפגנה איטלקית על הקדוש ברוך הוא. זה הפירוש. כמו דרך כלל דיבר על זה בשם הפרשן, שיש להתפלל על משהו ויש להיות בביטחון, לא להתפלל. על הצדיקים. כבוד הרב אמר בשיעור לפני חצי שנה שאם אדם מתפלל לקדוש ברוך הוא ודוחק את השם לפרנסה, חס ושלום הקדוש ברוך הוא לוקח ממנו משהו אחר, כגון בריאות, חס ושלום ודברים אחרים. וכבוד הרב אמר, אם אדם נעשה לו נס מנקים זכויותיו. יורנו רבנו, הרי עדיין שחי מביא תפילה, ידענו השם, שאין אנחנו רואים והגרועים והגונים להתפלל לפניך, אבל שמח כמו וחמך הרבים והעצמים, וכן איתנו להתפלל לפניך וכל דבר. ושל דברים עולם עומד, תורה עבודה, תפילה. כל יום אנו מתפללים לקדוש ברוך הוא רפאנו, ברכנו, אותך עומד, שימה כולנו, חמשים ומתחננים וקוראים תהילים ומתחילים השם בפרטות, עד שרואים את ישוע, כי אנחנו מאמינים ברחמיו של הקדוש ברוך הוא. מי זה? מתה מצחו. אז איך נדע שאנחנו לא דוחקים את הקדוש ברוך הוא, מתי נפסיק וכמה להתפלל? אם אפשר לשאול את גוד האדמור, איך אפשר לדעת אם השם שמח בנו? כשאדם עושה מעשה מסוים של מסירות נפש, ובמהלך המסירות הזאת עולים הרבה מאוד קשיים ומניעות, גם קשיים בנפש, איך אפשר לדעת אם אלו מניעות וקשיים מצד היצר הרע שמנסה להפריע לנו, או בעצם אלו סימנים להשם שהדבר לא מתאים וצריך לעזוב אותו? שאלה, איך אדם יכול לדעת שמעשה בתשובתו רצויים אצל השם יתברך? מה אנחנו יכולים לעשות בשביל לקרב את הגאולה גם באופן פרטי? דהיינו מה כל אחד יעשה בעצמו לקרב את הגאולה וגם באופן כללי בתור איך אפשר לקרב את הגאולה? שאלה בבקשה לכבוד האדמו"ר לשיעור היום. ברוך השם כולם אוהבים את כבוד האדמו"ר, אהבת נפש, אבל תנו שלפעמים במקרים כאלה יש פחדים שלא שולטים בהם. הייתכן שכבוד הרב אמר שכביכול מי שחד ושלום מפחד, אומר, כל האיש הירא ורך הלבב יקום ישוב לביתו. אז הוא אומר, אם יש כאלה שיש הפחדים, הם לא מצליחים לשלוט על הפחדים שלהם. הוא אומר, חז ושלום, כביכול כבוד הרב אומר שבן אדם ילך לביתו, מה הפירוש ובמידה ורוצה בנו, אנחנו מנסים ליישם את מה שהרב מסביר בדרכי התמודדות במידה והפחד ממשיך, איך נוהגים. מה פירוש פחד? איזה פחד? כמו שכבוד הרב אמר בשבת בברוך. אדם שפוחד, נפטר אדם, אז אדם מתחיל לפחד, כל היום יפחד, אז יגח לנו אחר בית. אסור לאדם לפחד. אדם צריך להיות חזק, לא לפחד מכלום. כל האדמו"ר שמענו על מעלת חפצים של צדיקים וסגולות גדולות שיש בחפצים של הצדיקים. רצינו לשאול איך דרך ואם מותר לבקש מצדיקים או מרב גדול חפץ משהו ממנו, הכל בתמימות, שאלה אם זה דבר שמקובל לעצמת לדבר. שאלה שנייה, בסידור של כבוד האדמו"ר, כבוד הרב כתב בתנו רבנן, לפני תנו רבנן, של פיתום הקטורת, לבקש בקשה. אם אפשר גם לבקש בשבת בתנו רבנן או בכל מועד, כי לא כתוב בסידור של שבת, כתוב רק בסידור של חול. כבוד הרב, אני ואשתי נשואים כבר 3 שנים, ברוך השם, עם 3 ילדים, מבצעים לקנות בית, אך הפרנסה לא מאפשרת. מה כבוד הרב ממליץ לעשות בקשר שנצליח לקנות בית? יש עוד שאלות. איך יודעים שהתשובה שאדם עשה על חטאים ועוונות בעבר התקבלה? האם צריך כל פעם לעשות תשובה ולהתוודות גם על חטאים ועוונות מעבר, או שצריך לשכוח מעבר ולא לזכור ולהזכיר כל פעם את העבר? אחרי שאדם עשה תשובה חזקה על העבר, זה לא להזכיר את זה. הלאה. מדוע יצחק בירך את עשיו? הרי היה יכול לברך את יעקב, הברכה תגיע לרבי עקיבא ברגע שמתגייר, שכבוד הרב אמר שרבי עקיבא כביכול יצא מיעקב. שרק שם שם ישראל עליו, וכל הברכות של ישראל יחולו גם עליו. ואם לא יתגייר, לא ראוי לברכות, כי הוא גוי. אז עדיין לא מובן למה הוא רצה לברך את עשיו. כי ממה נפשך הייתה מגיעה ברכה לרבי עקיבא אם ראוי לה? איך מצליחים ללמוד בעיון כשמתאפשר רק שעתיים ביום? איך זוכים שיפתח הראש להבין את הגמרא לבד? איך זוכים להקים בית כשר בקדושה? מה זה הכל בכל שכבוד הרב? אנא.
הרב מסר אתמול הבהרה לעניין את הדברי תורה לעניין עין הרע, קלקול, ניסיון יומיומי וקיומי. מה הדרך שבן אדם יכול לבחון את עצמו כביכול אם הוא נמצא בניסיון או עונש מהקדוש ברוך הוא? מה שאמרנו אתמול זה סגולה מרבי חיים פינטו הגדול, זה מפחיד. רבי חיים פינטו הגדול היה אומר לאנשים לקחת שלוש ראשים של שועים, לשים את זה מתחת לכרית, לישון, לקחת בבוקר את השלושה ראשים של שועים, ללכת לים עם הבגדים שהוא עוד לא החליף אותם, להיכנס עד לברכיים, למים, לזרוק את השלוש ראשים של שועים, ששבע גנים יבוא על האדם, ואת הלבנים והגופייה לזרוק בים. ורבי חיים פינטו היה אומר, כל הכישוף ירד לאדם. זה רבי חיים פינטו הגדול. רבי חיים פינטו הגדול זה לא... מרבי חיים פינטו הגדול, חזקה של מבין לבין על העין הרע. על רבי ישראל אנחנו שומעים כל השאלות שאנחנו זוכרים מתי שכותבים דבר תורה, איך לענות כל דבר, כן? מישהו צדיקים רוצה לשאול מה הדבר? תסתכלו על הצדיקים שאנחנו חלשים עם כאבים, שהשיעור לא מתארך. אנחנו אוהבים את כולם אהבה גדולה, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, ייתן לכולם שפע, שמחה וברכה, מזל והצלחה, נשיאת ולשמה ובכל זה נשמע. רבי חנן, בבקשה, אני רוצה לך. Yeah, I'm going to go to the top.